מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. יש לי הודעה ממש ממש קצרה בשבילכם. אני רק רוצה לספר לכם שאני עומדת לעשות תוכנית חדשה בערוץ, שהיא תהיה כזאת קטנטונת, שיקראו לה תשאל את מיכל. חרוז. ואתם בעצם תשאלו אותי כל מיני שאלות שאתם רוצים שאני אעזור לכם בהם, אם זה קשור למשחק, ללימודים, לעבודה, ואני בעצם אנסה לייעץ לכם או לספר לכם מהניסיון האישי שלי. וכן, זהו. אז אתם יכולים לכתוב בסרטון הזה את השאלות שלכם בתגובות, ואני כמובן אקבץ את הכל לכמה סרטונים. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!